היום יום הולדת, כתבה ריקי זקן. כיף לי שיש לי היום יום הולדת. דובון קופצני וציפור מצייצת, כתר לראשי, ואני מאושרת. שרה ורוקדת, היום יום הולדת. כיף לי, טוב לי, שמח ונחמד. הלוואי והיום הזה לא ייגמר לעולם. כיף לי, טוב לי, שמח ונחמד, לרקוד יד ביד. עם דובון קופצני וציפור מצייצת, כתר לראשי, ואני מאושרת. שרה ורוקדת, היום יום הולדת.